אתם רוצים כסף? תשמעו אחים יקרים שלי. זה מה שאומר חובת הלבבות. לא יחסר לך. חובת הלבבות אומר דבר פשוט. תקשיבו טוב מה שאומר חובת הלבבות. הוא אומר ככה. הוא אומר, אתה הולך עם בורא עולם. מה זה הולך עם בורא עולם? הרבה אנשים אומרים, אני בוטח בהשם. אני הולך עם בורא עולם, בוטח בהשם חסד לסובבנו. אומר לך הקדוש ברוך הוא, אם אתה איתי, תראה אותי לאורך כל הדרך. מה זה תראה אותי לאורך כל הדרך? זאת אומרת שבא לך עכשיו איזה קושי, שבא לך איזה מישהו שמציק לך, שבא לך איזה מישהו שחס ושלום רוצה להרע לך, או עושה לך משהו לא בסדר, תוריד את אלוקים אליך, תסתכל עליו, תגיד זה בורא עולם, תרחם עליו, תמשיך הלאה, הכל בסדר. אומר חובת הלבבות, תקשיבו טוב. אחד שהוא בוטח באלוקים לא יכול להגיד, אני בוטח באלוקים, אני עושה מה שאני רוצה, כי הוא משקר. משל למה הדבר דומה? אדם שמודיעים לו, תכנן לפרוץ לבנק, לשדוד בנק. ועכשיו הוא ככה מתלבש, מתארגן, תוכניות, עולה מפה, יורד משם, תוכנית מילוט, תוכנית זה, תוכנית זה. בא אליו מישהו, אומר לו, תשמע אחי, עלו עליך המשטרה. הם יודעים על זה, הם מחכים לך שם. לך. אל תיכנס לשם. והבן אדם אומר, לא מאמין. אני יודע, יש לי טיפ, אני יודע, אף אחד לא יודע, אף אחד לא זה, והולך. ובסוף תפסו אותו. אם הוא הלך בסופו של דבר, סימן שהוא לא האמין לאותו בן אדם שאמר לו אל תלך. אם היה מאמין לו היה הולך? בוודאי שלא. בורא העולם אומר לך, בחיים שלך אל תיקח כסף שלא שלך. תהיה ישר בכסף פלס. שלא יהיה בן אדם אחד בעולם שיגיד שאתה חייב לו כסף. אחד, תלך ככה, אני אתן לך מה שתרצה. אם בן אדם עכשיו מזלזל בכסף של חבר שלו, איך אתה מצפה, ריבונו של עולם, שאלוקים לא יזלזל בממון שלך? באים אליי אנשים בדמעות, הפסדתי, אין לי עבודה, אין לי כך ואין לי כך ואין לי כך ואין לי כך. והרבה פעמים במצוקה אני מוציא כסף מהכיס, אומר לו כמה חסר לך עכשיו להביא אוכל הביתה, 500 שקל, כך. תחזיר לי מתי שאתה יכול. בן אדם נעלם. אני מוכן לו מחילה גמורה. גם אם הוא יבוא עכשיו עם 500 שקל, אני לא רוצה את הכסף. כי הוא באמת מסכן. כשהוא בא אליי ובכה על מר גורלו, לא הולך לי. שום דבר בחיים. יש לי ככה 5 ילדים, 10 ילדים, 11 ילדים, 12 ילדים. אין לי אוכל בבית. העיניים שלי כמעט דומעות על המסכן הזה שיושב מולי. אבל הוא שכח לספר לי כמה פעמים הוא זלזל בכסף של אחרים. גברת יקרה, איך את מבקשת מבורא עולם שפע לפנים משורת הדין, ברחמים גמורים, כשאנחנו לא מעריכים כסף של בן אדם אחר? אם אני לא מעריך כסף של בן אדם, איך אני מצפה שאלוקים יעריך את הכסף שלי?